אברהם אבינו, בראשית, פרק ט', כתבה ריקי זקן. נגמרה הסערה, ולא יהיה יותר מבול על הארץ, כמו שהיה. באה הקשת בענן, המבשרת, אות ברית, בין שמיים ובין הארץ. החל האדם להתרבות על פני האדמה. נולד אברהם לתרח, בגר והתפתח, ונשא לאישה את שרי. שרי יקרה, אין לה ולד. ויאמר אלוקים אל אברהם, לך לך מארצך ומבית אביך אל הארץ אשר אראה לך, ותהיה לך ברכה. ויקח אברהם את משפחתו ויצאו ללכת, ויבואו ארצה כנען, ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה אגר. ותלד אגר לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו ישמעאל. אמר אלוקים לאברהם, ולא יקרא עוד את שמך אברהם, והיה שמך אברהם. ושרי לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה, וגם נתתי ממנה לך בן. ויצחק אברהם בליבו, כי אברהם ושרה זקנים, אברהם בן 100 ושרה בת 90. נס שלח להם אלוקים, הרתה שרה וילדה לאברהם בן זקונים, שמו יצחק. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע יצחק לי.